בימי אבילות. לכאורה, אפשר להגיד שהמחלוקת הזו תלויה מחלוקת המפורסמת בראשונים. האם נשים יכולות לברך על לולב ועל סוכה ועל שופר או לא? כולם יודעים, הזכרתי את זה בשיעורים פה 1,000 פעם, לא בדיוק 1,000, לאו דווקא, אבל הרבה פעמים, שדעת הרמב״ם ומרן השולחן ערוך, נשים אינם יכולות לברך על סוכה ועל לולב ועל שופר, וציוונו. שקרנית, מי ציווה אותך? אם חסידת ויז'ניץ, תגיד וציווני, מי ציווה אותך שאת בסוכה? לכן נשים לא יכולות לברך הדברים האלו. לדעת הרמב״ם, רבנו תם חולק. לפי רבנו תם, יש ציווי בעולם. נכון, אישה פתורה, אבל גברים חייבים בשופר, בסוכה, בלולב, וציוונו הציווי שיש בעולם. ראש ברוך הוא ציווה את עם ישראל, זה הכוונה, ולא עליהם. לפי זה לכאורה יוצא, תלוי זה, זה בזה. אנחנו בבוקר, יום 9 באב, אחרי 7 ימי אבילות, מברכים כל ברכות השחר וגם ברכת ברכות התורה, כולל ברכת שעשה לי כל צורכי. למרות שכתוב ברכות יוסף, המדורה הראשונה בשנת תשמ"א, חלק א', שם כתוב שביום 9 באב לא מברכים שעשה לי כל צורכי. כי הברכה הזו מתקנה על הנעליים, 9 באב הרסו לנו הנעליים, צריך לבוש נעלי טניס, נעלי גומי וכדומה, ולכן הברכה הזו לא מברכים. אבל אחר כך מרן, משך השנים, חזר בו. הדר הוא לכל חסידיו. היה ביום כיפור, מרן מתפלל ליד הבית שלו בכנסת הגדול, היה מהלך של איזה 10 דקות מהבית, חוף ז'בוטינסקי, כנסת הגדול. ביום כיפור אני שנים פללתי יחד עם הרב עד שנפתחה הישיבה שלנו. אני הולך בדרך עם הרב, והרב אומר, ברכות השחר, מברך אותם. ואני עונה אחריו אמן. לא היה שם צפרדע פתוח, פח אשפה, פתוח, יש פתוח, צריך להתרחק 400. גם לא היה פריצות, בבוקר מוקדם, יום כיפור, איפה יש פריצות. אז מותר לברך בדרך. אמר, מברך, מברך, גם ברך ביום כיפור, גם ברך שעשה לי כל צורכי. שברך, אני עליתי אמן, ואמרתי לו, אבא, אתה חולק על הלכות יוסף? שם כתוב שלא מברכים ביום כיפור ותשעה באב. איך אתה עושה ככה? אמר לי, תשמע, אני דעתי שכן צריך לברך. אין לי מספיק כוח להורות ככה לרבים לברך. אני פחד. אולי זה ברכה לבטלה. אין לי כוח מספיק. לכן, אמרתי לך לכתוב ברכות יוסף שלא לברך. אבל אני דעתי, עכשיו אני מה יעשה? אמרתי לו, כמו ברכות יוסף או כמו שאתה עשית? תעשה מה שאתה רוצה. ככה. אבל בכל אופן, מרן, במשך השנים, חזר בו, קיבל כוח לקראת סוף ימיו, ואז הספרים שלו האחרונים, הוא כתב שמברכים שעשה לי כל צורכי גם ב9 באב ביום הכיפורים. נועלים נעליים במוצאי כיפור, במוצאי 9 באב. הנעלי גומי גם כן מגינים עלינו פני נחשים ועקבים, כל מיני שרצים, מגן עלינו, או מכל מיני אבנים. יש טעם בברכה הזו, גם על פי הקבלה, על פי הסוד, גם כן יש עניין לברך את הברכה הזו גם ביום 9 באב ביום הכיפורים. ויש ראשונים שכותבים שמברכים המנהגו של העולם. אנחנו מברכים בשבועות, מעביר חבלי שינה מעיניי. מה זה מעביר שינה מעיניי? שקרן? אה, מעביר שינה. כל הלאה יתער כל הלאה, סתם ישמר. מה זה מעביר חבלי שינה מעיניי? אלא הכוונה היא מברכים המנהגו של העולם. העולם כולו, כולם עשו משמר בשבועות, ולכן מברכים מנהגו של העולם. גם כאן, שעשה לי כל צורכי, מברכים מנהגו של העולם. זה ראשונים, ככה כותבים. הרב צירף גם את הסברה הזו, גם את הסברה השנייה, כבר קיבל כוח יותר. שימו לב באיזה גיל הרב היה אז, תשמ"ה, הרב היה בגיל 63, 64, משהו כזה. כבר גמר תפקיד שלו של רב ראשי, איזה ענווה הייתה לו. אין לי כוח להורות לרבים לברך, אני מפחד אולי זה בכלל לבטלה. כמה זה מוסר אזכיר לאברכים הצעירים, והם כותבים ספרים, וחותכים, תברך, תעשה ככה, תברך ככה. תראו את הרב איך שהרב פחד באיזה ענווה. כשהרב הגיע לגיל 90, גיל מבוגר, והדר הוא לכל חסידיו. אדם שמחפש אחר האמת, לא מתבייש לחזור בו. אז מה יש? כך חשבתי. אני פעם אמרתי לרב על, שכתב איזה הלכה. אתה אמרתי לי שלא מברכים על בושם, מבושם. פה אתה כותב שכן מברכים, אז זה עושה חורך ותלולה מילקות יוסף. וגם אתה, שתהיה זקן כמוני, אתה חזור בך, גם אתה. ותראה הרדב"ז. הביאו דוגמה מהרדב"ז, כמה מקומות שהרדב"ז, הביא לי סימנים, תראה סימן זה, תראה סימן זה, הרדב"ז חזר בו, מה יש? אדם שמחפש אחר האמת, חוזר בו. אבל לא חוזר בו כל שני וחמישי, איזה חכם זה. אלא חוזר בו, פעם ב, חוזר בו, זה הנה חינם. ואף חזר בו. אז מברכים, כל ברכות השחר, אבל אין מה לדון,
כי שעשה לי כל צורכי, אני לא מברך על עצמו, אני מברך על כל העולם כולו, הם לא אבילים. בתשעה באב, זה החידוש, כולם לא לובשים נעליים, שגם בזה אמרנו שמברכים. סידורים של מנצו, של לוגסי, שם כתוב שבתשעה באב, ביום הכיפורים, לא מברכים, שעשה לי כל צורכי. אנחנו פוסקים להלכה שכן מברכים. כולם יברכו. גם בקעת התורה, אנחנו מברכים בקעת התורה. אם נאמר שפטורים ללמוד תורה ביום תשעה באב, אם רוצה, עם הדברים הרעים, איך מברך בקעת התורה? שגשן מצוותה וציוונו על דברי תורה. מציווה אותך, אתה פטור מלמוד תורה. אם אתה רוצה, תלמד דברים הרעים. אלא ודאי, חייב ללמוד תורה. לכאורה, לפי רבנו תם שהזכרתי לפני כן, שאישה מברכת על דבר שהיא פטורה ממנו, יש חיוב בעולם, אם אלא אבל, יכול לברך בבקר על אבל. אבל, תוך שבעה עמי אבלות, יכול לברך בקעת התורה. נכון שהוא פטור מלמוד תורה, שבעה עמי אבלות, אם נאמר כמו הצד הזה, כמו הגאונים וכדומה, הוא פטור מלמוד תורה, אבל העולם חייב. שגשם מצטה וצבנו על דברי תורה, צבנו את העולם, העולם יש ציווי בעולם לדברי תורה. זה לפי רבנו תם. אז לפי האשכנזים, שפוסקים כמו רבנו תם, כך פוסק הרמ"א, כך נוהגים אנשים אשכנזיות, מברכות על שופר, מברכות על סוכר, מברכות על לולב. לפי האשכנזים, אז אין לנו שום יכול לברך בקעת התורה, אין ראיה. אבל לנו, לפי דעת השולחן ערוך, שפסק כמו הרמב״ם, שלא מברכים רק הדבר שאני חייב בו, אז איך אנחנו נברך בקעת התורה, פטור מלימוד תורה. לכאורה, מכאן יש ראיה, כמו שכתבו הגאונים, אם אנחנו מברכים בקעת התורה, שחייבים ללימוד תורה ביום תשעה באב. לכאורה ככה יש להביא ראיה. יש תוספות, שתי מקומות, חולין, קובע ועמוד ב' ובערכים י' עמוד ב' למעלה. הם כותבים, כל זה שייך שיש חיוב בעולם, סוכה, לולב, שופר. יש חיוב בעולם, זמן גרמה, רק אנשים פטורות. אבל העולם יש חיוב. בדבר שכל העולם פטורים ממנו, לא, אדם לא יכול לחייב את עצמו ולהגיד וציוונו. כולם פטורים מזה. למשל, תלית שאולה, הקפה בגדיכם, בגדיכם ולא בגד שאולה. תלית שאולה, שיש לזה ארבעה כנפות, אדם יכול ללבוש ארבעה כנפות ובלי לטיפציציות. זה פטור. עד 30 יום. מ-30 יום זה כבר נראה שלא. וחייב להטיל בזה ציציות. אבל, אומרים את הספורט, מי הוא? לא יברך הברכה הזו. לא יברך את הטיפת ציצית. וכמינה, אדם סנדק או אבי הבן שכח להביא תלית איתו, ואני מכנס את מישהו מביא לו, קח את התלית שלי, קח את תלית שאולה. עולה לספר תורה, אשכנזים מקפידים ומתעפים בטלית שעולים לספר תורה. לא כולם, יש מקפידים בזה. בפרט מי שיש לו שרוולים קצרים, מקפיד בזה. הוא לוקח טלית, שים לב, זה טלית שאולה. איך אתה מברך על זה? לא יברך. אלא אם כן, טלית שבית כנסת. זה יקנו את זה לציבור, זה שייך לציבור, מתנה. כל אחד כאילו עכשיו מקבל את זה מתנה. כשאדם לוקח טלית שאולה, מגיע בכיפור לבית כנסת. לכולם יש טלית, הוא שכח להביא טלית. הגבאי הבא מביא לו טלית, מקום. שבית כנסת יכול לברך על זה. אם של מישהו פרטי, תתן לי את זה מתנה על מנת להחזיר. זה שאני אוכל לברך. זה מעל 30 יום, נראית כשלו, ולכן חייבו אותו בציציות, חייבו אותו. אם זה שם בגלל שאולה, לא מברך. מתנה על מנת להחזיר, כן לברך. ככה צריך לשים לב בדבר הזה. טלית שאולה, לא מברכים עליה, כי כל העולם פטורים. איך נגיד וציוונו? בתלית הזו כולם פטורים, אין מי שחייב. מה שרבנו תם אומר שמברכים השופר ולולב, אנשים מברכות וציוונו, כי יש חיוב לגברים. בדבר שכולם פטורים מזה, אין. לפי זה בתשעה באב. אם נגיד שכולם פטורים, זה צפות חולין קובע ועמוד ב' וגם ערכין יהוד עמוד ב' למעלה. שתי מקומות. לפי זה פה יוצא לבתשעה באב. אם נגיד שכולם פטורים מלימוד תורה ביום תשעה באב, גם לרבנו תם, לא יכולים לברך. אם כולם פטורים, אין מי שחייב בעולם. שבעה ימי אבלות, הנה חינמי. הוא עכשיו אבל, לא עליכם, ויש לאחרים שלא אבלים, יכול להגיד בציוונו. אבל בתשעה באב, אם פטורים מלימוד תורה, כמו שכתבו הגאונים, פטורים מלימוד תורה, אז איך אנחנו מברכים שישה מוצאת הצוון על דברי תורה? אני צריך להגיד, שעה באב, לא מברכים את הברכה הזו, ברכות התורה. על כוחך, שחייבים ללמוד תורה, גם ביום תשעה באב. אז זה יוצא שגם לפי רבנו תם, שלכת תליתי את זה ברמב״ם וברבנו תם. אני אומר עכשיו שזה לכול העלמה, בין הרמב״ם, בין לרבנו תם, מכאן מוכח ומבואה מכאן, שיש חיוב ללמוד תורה גם ביום תשעה באב. זה גם תלוי אם ביקת התורה זה דאורייתא או דרבנן. דיברנו על זה פה בעבר, שיעורים הקודמים.
דעת הרמב״ם בקעת התורה דרבנן. בספר המצוות שלו הוא מונה תרי"ג מצוות, והוא כותב מצווה ללמוד תורה. בא הרמב״ן בנון, נחמני, בהשגותה בספר המצוות, ומשיג על הרמב״ם, רבנו הרמב״ם, כתבת מצווה ללמוד תורה. מהי מצווה לברך ברכות התורה? זה כמו ברכת המזון, ברכת השבע. גמרא מפורשת, ברכות כ"א עמוד א', אמר רב יהודה אמר רב, מניין היא ברכת התורה מן התורה שנאמר, שם השם יקרא וגודל אלוקינו. כל התורה כולה שמותיו של הקדוש ברוך הוא. כי שם השם יקרא וגודל אלוקינו, זה ברכת התורה. אז זה דאורייתא, למה אתה לא מונה את זה? מה עשה הרמב"ן? הוריד מצוות עשה להתפלל בכל יום, עובדו בכל לבבכם, פי דעתו זה דרבנן, התפילה, ושם במקום זה מצוות ברכות התורה. השגת אריה, מסקנתו, שברכת התורה זה דאורייתא. כמו דעת הרמב"ן, מביא להקת ראשונים שסוברים כמו דעת הרמב"ן. אבל הרמב"ם חולק. מרן השולחן ערוך, בסימן לשתי צירגים מה שהזכרתי לפני כן, פוסק כמו דעת הרמב"ם, שברכת התורה זה מדרבנן. ברכה, המצוות לימוד תורה, מה שאנחנו נשים את זה בתוך תרי"ג מצוות, כמו מברכים על סוכה, מברכים על לולב, תוך תרי"ג מצוות הברכה, לולב מצווה, סוכה לולב מצווה, אבל לא הברכה. גם כאן, ללמוד תורה זה תרי"ג מצוות, אבל לא הברכה. זה דעת הרמב״ם, ממרן השולחן ערוך. הרב חידה, רבי יהודה עייש, ועוד הרבה מאחרונים הספרדים פוסקים בדעת מרן, שמרן סובר ברכת התורה דרבנן, ולכן אם אנחנו אדם מסופק כי בירך או לא בירך, לא חוזר לברך, כי זה דרבנן. זה דלא כמו שכתב במשנה ברורה סימן מ"ז. הוא כותב, משנה ברורה, שאדם מסופק אם בירך ברכת התורה או לא, יחזור לברך לברכת אשר בחרבנו שהיא מעולה שבברכות, יחזור לברך בספק. הוא כנראה, ודאי לא כנראה, ראה את השגת היה, משנה ברורה עשה חיבור עצום ורב, מי שקורא משנה ברורה ברור הלכה, אפשר להתפעל מהחיבור הזה. אבל הוא ממשך אחרי השגת היה, שברכת התורה דאורייתא. אבל החידה, אמר מרדכי, רבי יהודה עייש, כולם לומדים שמיכה לחיים, בעל חקר לב, כולם כותבים שדעת מרן השולחן ערוך כדעת הרמב״ם, שברכת התורה זה מדרבנן, והספק דרבנן נקודה, ספק ברכות להקל, לא חוזרים לברך. לכן, ספרדי שיעשה כדעת המשנה ברורה, ומספק יחזור לברך, עושה ברכה לבטלה. תמיד מרן היה מזהיר על זה, משנה ברורה זה חיבור נפלא, אבל יש פוסקים שלנו, שלא תמיד זה זהה למה שכתב במשנה ברורה. אין כאן שום פגיעה בחזור של המשנה ברורה. לפני כמה שנים, שנתיים, משהו כזה, שלוש, הייתי בארגנטינה. ושם עשו מבחן לאברכים, אברכים ספרדים, חלבים. עשו להם מבחן, דירשו, במשנה ברורה. אמרו, כבודו נמצא כאן, שמחים מאוד, כבודו יבוא להגיד כמה דברי ברכה. שזה אני אבוא, להגיד דברי ברכה, אני רוצה לדבר אחרון. בסדר? כל הרבנים יגידו דברי ברכה, אני אבוא. כשאדם מדבר ראשון, הוא צריך לקצר. רבה חשבי, כמעט קשיש מיני, להשאיר לאחרים. אני רוצה לדבר אחרון. בסדר, תבוא, אמרו לי שעה, באתי אחרון. דיברתי שם כמעט קרוב לשעה. אמרתי, רבותיי, אשריכם אשר חלקכם, אתם נבחנים על המשנה ברורה. אתם צריכים לדעת, אתם מברכים ספרדים, חלבים, צריכים ללמוד גם פוסקים שלנו. בואו אביא לכם דוגמאות, כמה המשנה ברורה, כמעט, בכל סימן כמעט, לא מדויק לפי הפוסקים שלנו. הוא כתב את זה ברדין. הוא לא ראה אף פעם מעולם, לא אתיופי ולא ספרדי. הוא לא ראה מעולם חוצה שם כזה. הוא לא ראה, הוא לא חשב, הוא לא נחת את הדבר הזה. גם היה לו ענווה. אם החפץ חיים היה יודע שהספר שלו נפוץ בכל בית, כולל אצלנו הספרדים, הוא היה כותב, לפי דעת השולחן ערוך, ברכת התורה דרבנן, ולא לחזור מספק. הוא לא חשב, רוב הענווה שלו, זה נמצא בליטא, נמצא אצל אשכנזים, והם אצל פוסקים, שברכת התורה זה דאורייתא, בסדר גמור. אם היה יודע שיגיע לנו הספרדים, לא רק זה. כלי שני מבשל, משנה ברורה פוסק. בישול אחר אפייה ואחרי כליה, אסור בשבת, הוא פוסק. זה לא דעת מרן. מרן כותב כלי שני לא מבשל, אפילו מים חמים, כלי שני לא מבשל, בירי דעה סימן קפ"א, אומר אפילו מעלה בועות, כותב מרן, מעלה בועות כלי שני לא מבשל. וכן לגבי בישול אחר אפייה, מה שנדעו אחרונים בדעת מרן, זה יש ויש, ועל אחר כך יש בתרעה שזה מותר, הוא פוסק לאסור. הבאתי להם דוגמאות, עוד דוגמה ועוד דוגמה, היה לי משנה ברורה ביד, פתחתי להם דוגמאות, דוגמה אחת דוגמה, דוחה דוגמה, שכנעתי אותם שמשנה ברורה זה ספר נפלא, צריך ללמוד בזה, לא צריך לשבח אותם במשנה ברורה, אבל תלמדו גם פוסקים שלנו, הספרדים. מה נמצא? נחפש את הכל? חקר לב? איפה נמצא חקר לב? יש לכם את הספרים של מרן, מה אתם רוצים? תראו, חזון עובדיה, קוט יוסף, שם כתוב את הכל, תראו. וסימן, כל דבר, סימן בשולחן ערוך, סימן שמה, תבדקו, תראו, כל דבר צריך לבדוק. גם ההלכה הזו של ברכות התורה, אם זה מדאורייתא או מדרבנן,
צריך אדם לדעת שאנחנו הספרדים זה מדרבנן, ולכן ספק בירך, ספק לא בירך, לא חוזר לברך. כן, מחלוקת. הברכות התורה ביום תשעה באב, וכן בשבעה ימי אבלות, זה תלוי בזה. אם ברכת התורה דרבנן, זאת אומרת, כמו הלכה, זה ברכה על מצוות לימוד תורה. איך אתה מברך? קדישנו מצוותה וציוונו על דברי תורה. מי ציווה אותך? אתה פטור מתשעה באב ולמוד תורה. על כוחך, פה ראיה שמברכים בברכות התורה, שיש חיוב ללמוד תורה ביום תשעה באב. אם נאמר כדעת הרמב"ן והשגת אייב והמשנה ברורה, שזה דאורייתא וזה ברכת השבח, לא, למה אני פטור מלמוד תורה ביום תשעה באב? אבל למה אני אברך? בגלל ששבח הקדוש ברוך הוא, זכינו להיוולד לעם היהודי, קיבלנו את התורה, שמחברנו מכל העמים, ככה יגידו הגאונים. שבלי הלקט חולק עליהם, יגיד כמו שפני כן אמרתי. חוקים בזה הראשונים והאחרונים למסקנה. בזה עריכות, למסקנה, חייבים ללמוד תורה גם ביום תשעה באב. לכן, זה דבר חשוב. כל מקום ומקום שירגנו חצי יום שכולו תורה, איך שרוצים, מסתם חצי יום. בבוקר עסוקים בקינות, עושים עד 11 לפחות, קוראים קינות, קוראים איוב. יחיו בבית לנוח קצת, ואחר כך עבור בכנסת. אני סיפרתי, מרן, שהיינו ילדים קטנים, לפני כמעט 60 שנה, היה מגיע אחרי הקינות בליל תשעה באב, יושב איתנו על מזרון או על סמיכה על הרצפה, יושב עם חכם יעקב עליו השלום, בדל החיים חכם אברהם ואנוכי, החיים היו קטנים עדיין, יושב בשושתנו ולומדים חברותא. זה היה פעם יחידה בחיים בשנה שמרן ילמד חברותא עם הבנים שלו. איפה הרב היה לו זמן ללמוד חברותא עם הבנים שלו? בית יוסף, ירדיו, איפה היה לו זמן לזה? אז פעם אחת בחיים בשנה זה היה ליל תשעה באב, וגם למחרת הבוקר היינו חוזרים בשעה 11 מהתפילה הקינות, היינו עייפים, רוצים לישון. לא, לא, תבואו ללמוד. יושבים יחד, לומדים מועד קטן, פרק ג' מועד קטן, והרב היה מקשב ומתרץ, זה מעניין. הוא לא היה סתם קורא את הגמרא, היה פותח ספרים, תביא את זה, תביא את זה. ויושבים, לומדים, שלושה הבנים שלו היו, יחד עם הרב, עליו השלום, לומדים. זאת אומרת, יש חיוב ללמוד תורה גם ביום תשעה באב. כדאי לארגן בכל מקום ומקום, חצי יום שכולו תורה, להביא רבנים, דברי מוסר, דברי הלכה, ובעיקר, הלכות אבלות. אני מכבד את כבוד רבנו ורבנו, הגאון הגדול, הרב מסעוד, השם ישמרו וחיו, בקי בכל מכמני התורה. תעברו איתו מה שאתם רוצים. הלכות שבת, הלכות ברכות, הלכות אבן העזר, מה שאתם רוצים, תעברו איתו ברוך השם, בקי בכל חדרי תורה. לא לחינם, סמכו עליו ידו. זכו ידם עליו גדולי הדור שלנו. אני מכבד אותו, שישמע ממנו כמה דברי תורה בכבוד כבוד הרב. מי שברך אבותינו הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, משה, אהרון, דוד ושלמה, הוא יברך וישמור ויגדל את כל הקהל הקדוש הזה. אלו שנמצאים כאן, אלו ששמעו את השיעור דרך תחנות הלוויין, דרך רדיו מורשת, דרך רדיו קול חי, דרך בית יצחק, מכת דעלמא יברך אתכון ויזכר אתכון, ישמע בקוצר אתכון, שכולם יהיה בריאות יתנה, נורא מעליה, קדוש ברוך הוא ימלא משאלות יבנו, טובה לברכה, אמן כן ירצון.